עכשיו אנחנו לסערת סרטון הנשים הלוחמות, וכפי שדיווחנו כאן ביום חמישי, הסרטון שהפיק ביטאון חיל האוויר לרגל יום האישה הורד מהרשת, אבל בניגוד לטענת דובר צהל שטען שהפקת הסרטון הזה נעשתה שלא בתיאום איתו, מתברר שהסרטון הזה אושר על ידי דוברת חיל האוויר. נועם אמיר כתבנו לנצבה, אתה איתנו עם הפרטים האלה, נועם. כן, ערב טוב אמיר. תשמע, אני חושב שבדובר צהל לא תיארו לעצמם שהדבר הזה יעורר סערה כל כך גדולה, וקצת אחרי שדיווחנו על כך ביום חמישי, הסרטון הזה הפך להיות פשוט ויראלי, למרות שהוא בעצם הורד מהרשת. אנחנו, כמו שאתם רואים על המסך, הצלחנו להשיג את הסרטון הזה ושידרנו אותו ביום חמישי, כן. וגם הבאנו את הסיפור של למה הוא סר מן הרשת. ואז החלה סערת עולם, תגובות במערכת הפוליטית, חלק נגד האנשים שטענו נגד הסרטון, חלק נגד דובר צהל שהסיר את הסרטון, וכאן עולה באמת השאלה מה קרה שם בתוך התיאום, והסיפור אם אכן דוברת חיל האוויר אישרה להעלות את הסרטון או לא אישרה להעלות את הסרטון. תראה, אני לא יודע להגיד לך איפה זה עומד הסיפור הזה, אני באמת לא יודע, אני לא הצלחתי לקבל תשובה okay. מסודרת מהצבא אם היא אישרה את הפרסום שלו או לא, אני כן הצלחתי להבין מצהל דבר אחד, הסיפור הזה יצא מבחינתם מכלל פרופורציה, בצהל דוחים לחלוטין את הביקורת כלפם, הם טוענים, אנחנו האחרונים שאפשר לבוא אלינו ולהגיד עלינו שאנחנו לא מקדמים נשים, נכון, הסרטון הזה לא היה ראוי שישודר ברשת בתוך מדיה של צהל, ולכן הוא לא עבר אישור של דובר צהל, וזאת הסיבה העיקרית בגינה הסרטון הזה הוסר. הוא לא הוסר לטענתם בגלל הביקורת, אלא רק בגלל שהוא לא עבר את אישורם. ושוב, כמו שאמרת, בסוף מתברר שכן דוברת חיל האוויר אישרה אותו בצורה כזו או אחרת. אוקיי. יכול להיות שהחליק להם הפעם, יכול להיות שלא. החליק להם. תודה, נועם. לילה טוב.